מה המצב, בני אנוש? הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4. מה התאריך היום? 29 לדצמבר 2022. ולמה אני אומר לכם את זה? א', כי אני צייר. ועוד מעט אני אסביר לכם את זה למה. והולך להיות שיחת עומק עכשיו. דבר שני, כצייר, מה אתה לומד? אתה לומד הרבה תולדות האומנות. אתה לומד הרבה היסטוריה של האומנות. אתה לומד הרבה נצרות. עכשיו, מה אתה לומד בנצרות? אתה לומד על הולדת ישו. אתה לומד על זה שהרומאים תפסו את ישו. אתה לומד על זה שהעלו אותו וצלבו אותו עם עוד שני פושעים. והוא התלו איזה 3 ימים. ואחרי זה הורידו אותו מהצלב. וכל ההורדה מהצלב מלווה בכל תולדות האומנות. במאות, אם לא אלפי, אם לא מיליוני ציורים של הרגע הזה. מקרוואג'יו וכו'. של ההורדה מהצלב. חוץ מזה שהכל קרה פה בארץ, ולא קרה לא ברומא, ולא באיטליה, ולא באירופה, הכל קרה פה, ממש מתחת לאף, בירושלים, בית לחם. זה דבר אחד, שזה קשור בכלל לנצרות, זה לא קשור ליהדות. היהדות והנצרות. עכשיו, בתור צייר, כל ההשפעות שלי, הן מגיעות מהנצרות. כי הנצרות בעצם המציאה את הציור, כאילו הציור שהתחיל להיות נוכח במזבחות ובקפלות ובבזיליקות של נוצרים, השתמש במדיום של שמן מקנבס, על מנת שהמאמינים שנכנסים לתוך הכנסיות האלה יראו בעצם את הסיפור שלהם. והמאמינים גם שלא ידעו בהתחלה קרוא וכתוב כמו בימי הביניים, יבינו שיש שכר ויש עונש ויש ג'יזס ויש גוד ויש כל מיני כאלה. אבל כשאני חושב על זה, הכל בעצם קרה פה בג'רוזלם, הכל קרה פה בבית לחם. והכל קרה פה בחת לאף שלנו, אבל יובה לאירופה. כמו שכל מצרים הפרעונית יובאה לנשל גלרי בלונדון. אוקיי? עכשיו, למה אני מספר את כל זה בכלל? מה אני רוצה בכלל להגיד כל העניין הזה? נקודת ההווה שלי היא הטיק טוק. אוקיי? ונקודת העבר שלי היא נגיד, בוא ניקח את מזאצ'ו. בוא ניקח את בוקאצ'ו, בוא ניקח את אובידיוס, בוא ניקח את מיתולוגיה היוונית, מיתולוגיה רומית, כל מה שבעצם התחיל את האומנות הוויזואלית. ובוא נלך היום להווה, לדדפול, זה סוג של ספיידרמן, ובוא נלך למרוול, לכל הגיבורי העל, ובואו נחשוב, כאילו בעצם, מה היה אז, ומה מגיע להיום, ואיך אני מתווך את זה. זה אולי הנושא, שאני בדיעבד מבין אותו. מה בעצם התיווך של התקופה ההיא והיום? ואני בתור צייר, נאמר, מצייר מדונה, כלומר, מצייר את זה לפי הכללים, לפי הדקורום של איך מציירים מדונה, מה זה אומר מדונה, מה זה אומר בעצם אירועים שקרו בין בני האדם, מחפש כל מיני נרטיבים, כל מיני סיפורים, כמו עקדת יצחק, שהיום עברה בפסיכולוגיה 1001 צורות, כן, אבל אני אגיד לכם משהו אחד,
בתור צייר שחי בישראל, שחי בבאר שבע, שחי 40 דקות נסיעה מחברון, חי אולי שעה נסיעה מירושלים, 50 דקות מבית לחם, יש משהו שאני מרגיש שאני צריך להתעורר אליו, ושניתנה לי הזכות לנסות להבין אותו ולתאר אותו. כי האומנים האירופאים שהיו לא בדיוק, אני חושב, כן? לא בדיוק יכולים להבין את הנפש הישראלית שחיה פה. מה אני מתכוון? אמנם כל אירופה היא נוצרית, ומי שהולך באירופה רואה מלא כנסיות, וחי את הנצרות, ופה בישראל, דוגמה, בבאר שבע, אין פה איזושהי כנסייה שאני שומע את הצלצול פעמון שלה. אין פה את זה. אין לזה ממש, יש אולי איזה מסגד וחצי. ואני כל הזמן חושב, בתור אומן ישראלי, יהודי, שהוא 0.4 מאוכלוסיית העולם, ולהיות אומן בתוך העם היהודי זה 0.4 בעם היהודי שהוא 0.4 מכלל העולם. אני אומר, כמה נדיר הנקודה שלי יכולה להיות על מנת למצוא איזשהו סדק שבו האור שלי יוכל לפרוץ. ומה אני מתכוון? דיברתי עם חבר ואמרתי לו, גם חבר צייר, אמרתי לו, ישראל, תקשיב, אנחנו היהודים, אנחנו יש לנו לב שבור. מה זה יש לנו לב שבור? יש לנו לב שדווקא דרך השבר שלו, האור יכול לצאת החוצה. וכל השנים רק קדשו אותנו וכיסחו אותנו ופירקו אותנו. ורק ככה יצא השמן, הזך. עכשיו, זה לא הנקודה לוויכוח. אני לא מתווכח, אני יודע את זה. אני יודע את זה כי הנקודה הזאת היא מהירה בתוכי, ובמיוחד כשאני מצייר. הנושאים שאני מצייר הם איזושהי התפתחות שאני עובר באופן איקונוגרפי, ובאופן, נגיד, ויזואלי, ובאופן גרפי, על מנת להיכנס לתוך לתוך הסיפורים האלה. ובעצם מי שהיה מספר סיפורים טובים היה מתקבל, אבל גם מי שהעירה בו הנקודה והיה מספר את הסיפורים הגרפיים בצורה פחות טובה, נקרא לזה, מבחינה אומנותית. עכשיו, למה אני רוצה להגיד את כל זה? ומה שהתחלתי להגיד בהתחלה של הטיק טוק זה שהנפש השבורה, נפש השבורה שיש גם לאומן, היא מה שמאירה בו את האור, מה שהיא נותנת לו את המיצוי, ודרך המיצוי היא מביאה אותו לאיזושהי מסירות הנפש על מנת להגיע מעלה מעלה. יכול להיות שמה שאני אומר זה מה זה אבסטרקטי, וזה בסדר. הניסיון לקמת את הרעיונות במילים הוא מורכב מאוד. מה שאמרתי לו, ישראל, תפתח מצלמה, תדבר לטיק טוק. תפתח את הסדק הזה. כי הסדק הזה, השבירה הזאתי, זה פשוט נקודה של הלא ידוע. זה מה שאני אומר, הנקודה של הלא ידוע. ברגע שהקושי והצרות מעיקים עליך יותר ויותר, אתה יותר ויותר לפעמים נשבר, ואז דווקא כשאתה נשבר, או נפתח לך איזשהו סדק, יש איזו נקודה שלא ראית, והנקודה הזאת מתבררת אליך. ופה צריך הרבה אמונה. כי כל אדם שהולך בדרך שלו, כל אדם שהוא במסירות נפש, כל אדם שהוא עצמאי מול השם,
מול החיים, מול הקוסמוס, מול ה- what the fuck you call it, הוא בדרך הזאת. ואני חושב שזאת הדרך היחידה שאדם יכול באמת לקדם את הנפש שלו. Oh yeah. זהו, אני בטיק טוק.